טוב חברים, אז המשחק עובד ככה. השאלה הראשונה תהיה לדוגמה, לצערי לא חשבנו על התחכום הזה, אז נלך על זה. אוקיי, זה סבא משה כמובן בתמונה או משהו. השאלות הן כאלה, אני מציגה את השאלה. רגע, תקשיבו. השאלה היא באיזה עיר נולד סבא משה? סמרקנד, תשכנת, בוכרה או ירושלים? אנא לחצו בטלפון שלכם על הצבע הנכון. למה לכל שאלה יש 20 שניות? לכל שאלה יש לכם 20 שניות לענות. 4, 3, 2, 1, זהו. לא נכנס, אז נחכה עבור. טוב, בוא נקרא אחת ככה. שנייה. חבר'ה, סליחה רק רגע, תהיו בשקט, טוב? מה שאנחנו רואים פה על המסך זה שהריבוע הוא בעצם 13 אנשים ענו נכון בצבע צהוב, 5 אמרו שהיהלום הוא נכון, 6 משולש ו2 מרובע. כמובן שהתשובה הנכונה היא 13. מי שענה הכי מהר ואת התשובה הנכונה, הוא יופיע לאט לאט בדירוג. עכשיו הדירוג הזה משתנה משאלה לשאלה כל הזמן. חבר'ה, לא יודע מה לעשות. אוקיי, חברים, סבא משה. רגע, הנה, אני מוריד. אני בלחץ, איפה לעמוד? זה לא יצא טוב. מה הרשת של המקום הזה? רגע, שנייה. ומה הסיסמה? לא. של הוואי-פיי. עוד דקה, נגלה את הסיסמה לוואי-פיי. הסיסמה 676? לא, הסיסמה לוואי-פיי. 31. טוב, חברים, אנחנו מקווים שלא היו לכם בעיות קשות, אנחנו מנסים לפתור את זה. תקשיבו. מעיין המושלמת? איפה את? לא ראינו. טוב, אז באמת סבא משה נולד בבוכרה. מישהו רוצה לעזור לי מהגדולים? כי תכלס אני את הכל שמעתי ביד שנייה. מה זה? אוקיי. השאלה הבאה תהיו זריזים. באיזה שנה נולד סבא משה? 1920, 1898, 1901, 1904. תחצו על הצבע הנכון. על הצורה הנכונה. על הצבע והצורה הנכונה. לא לגלות, יהודה. 3, 2, איך הטלפון? איך טלפון? צחק? 904. אוקיי. אז ככה, הראל, תביא לנו את התמונה. הראל, את יש לך עבודה. הילה? אוקיי. ושואו אימג'. רגע, יש לי רק שאלה, אתם באפליקציה רואים מי במקום הראשון? כי אנחנו על המסך לא רואים. איך הבאת את זה, ציבה? סתם יודעת את זה. טוב. היא הייתה ראשונה. אז סבא משה נולד בשנת 1904, לפני 111 שנים, זהו בצעירותו. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. סתיו כרגע במקום הראשון. סתיו היא הנכדה של עדי. מי זה MB חוץ ממשה בביוף? מי זה MB? MB, משה בביוף. יפה, הכי יקר. ואחריו גם מלך הזיתים ומלכה המלכה מחיאות כפיים למלכה. שימו לב, מעל גיל 50 ובכל זאת הגיעה לחמישייה הראשונה. אוקיי, נמשיך בשאלות. שאלה מספר 3. שימו לב, חלק מהתשובות נאמרו בערב. באיזה גיל נפטר סבא? 78, 58, 62 או 67? כל אחד בטלפון. יפה רבקה. אוקיי, חברים, התשובה הזאת נאמרה פה בתחילת הערב. בן כמה היה סבא משה כשהוא נפטר? כל הכבוד. יפה. סבא משה, אני לא מאמינה. שימו לב, 31 אנשים ענו נכון. כל הכבוד לכם. רק אחד טעה. יפה מאוד זיווה, וחוץ מזה אני בטוחה שהאחד שענה לא נכון עשה זאת מתוך בלבול. הראל, יאללה בואו נתקדם. אוקיי, סתיו ממשיכה להוביל כנראה. הסדר משתנה, מלכה עוברת למקום רביעי. כל הכבוד.
מי הייתה אשתו של סבא? מי שיודע לא לקרות. יפה, בתיה, חנה, אור, מרים, קלמון. שקט, שיקו לא לגלות. מי שלא יודע, תכף נספר לו. יש לכם עוד 5 שניות לענות. יפה. סבתא חנה, כל הכבוד, 32 ספרים. אוקיי, שאלה מאתגרת, במה עבד סבא? נהג אוטובוס, מלצר, רב או מורה? לא לענות בעל פה, אנא בטלפונים שלכם, יפה. טוב, אז אני חייבת... תקשיבו רגע. הרי את יכולה לעשות מישהו אימג'? אז חברים, סבא משה עבד בתור נהג באוטובוס, לא אספר לכם איפה, אבל אני חייבת לציין. לא יודעת, אבל רגע, תקשיבו, מה שכן מעניין. מי שלחץ מלצר. אני רושמת, אני מצטערת, לא היא בעיה בתוכנה. לא יודעת, מה? זנבה, קוראים לי זיווה. אז נו, רגע, תקשיבו, הייתה לנו בעיה טכנית, מי שכתב נהג צדק, לא ברור לי למה זה סומן כתשובה. רגע, בסדר, אז רשם לך להתפרק, תסלוף את המועדון. טוב, לא, אבל תשמעו רגע. אני מפריעה לזה שסתיו עדיין במקום הראשון, תקשיבו, עכשיו לא במקום. כשאנחנו הכנו את השאלות, דיברנו על מה היה המקצוע של סבא, וכמובן שהתשובה לכל האנשים הצעירים כמוני הייתה, מה זאת אומרת, נהג במקשר. ואז באו הדודים היקרים שלי וסיפרו שאכן, כמו שאמרת יהודה, היה שלב שסבא גם היה מלצר, אבל כיוון שזה לא היה עיסוקו העיקרי, אז אנחנו... הראל, סליחה. אני יושבת, בזמן השאלות אני יושבת. טוב, חברים, השאלה הבאה, שאלה מכשילה מאוד. באיזה בית כנסת היה מתפלל סבא משה? בבית חינוך עיוורים, בבת עמה בשכונת הבוכרים, יששכרוף בביוף בשכונת הבוכרים? כל התשובות נכונות. זו התשובה. אנא מכם, לחצו מהר, אל תגידו לי לא בסדר, יש גם תשובה שמתאימה לתשובה הנכונה. טוב, חברים, רגע, זה דורש דיבור. שאלו המבוגרים ובצדק. יאללה, חברים, שקט. באיזה שנה ועל מתי מדובר? ואכן, רגע, התשובה... כל הבני דודים שלי אומרים לי לא לדבר עד שלא יהיה שקט, אז אנא, תהיו בשקט. טוב, מה? סליחה, טוב. לא יודעת, תשאיר. יש לנו עוד כמה. אז באמת השאלה, התשובה המדויקת היא תלוי באיזה תקופה. כמו שאמרה דודה עדינה, בית כנסת יששכרוף בביוף מלכתחילה היה בית כנסת שהתפללו בו המכוונים, ולא כל האנשים הרגילים היו מתפללים בו, ולכן סבא היה מתפלל בבית כנסת בבת עמה. כשהבית כנסת הפסיק להיות בית כנסת של מכוונים, הוא התפלל שם והיה גבאי בית הכנסת. נו, מה יהיה? בחייאת. תוציאי מהכיתה. בשלב שהוא עבר לגור ברחוב הרצל, אז בית הכנסת היה בבית חינוך עיוורים, ולכן כל התשובות נכונות. אני חייבת להגיד שפה הייתה התפלגות יפה, ובסופו של דבר זה לא באמת משנה, כי מה שמשנה... רגע, מה סתיו ענתה? לא, רגע, מעניין אותי. את עשית כחול. קרוב, קרוב, הנה, משה בביוף מככב. אוקיי, השאלה הבאה. בוודאי. רגע, מלכה ירדה
למקום רביעי, סתיו מקום שני. כמה ילדים היו לסבא משה ולסבתא חנה? 5, 4, 7. אנא לחצו על התשובה הנכונה. כמה ילדים היו לסבא וסבתא? יעל אומרת 5. האם התשובה של יעל נכונה? בעוד שנייה אחת נדע. טוב, 24 אנשים ענו נכון. התשובה הנכונה 7 אחים ואחיות. בקרוב נגיד לכם מי הם. יש למה לחכות. אוקיי, הראל? רק תסתכלו רגע אחד בתמונה. כמעט כל האחים למעט 2. זוהי דודה יפה, אמא של הראל, דרור ודורית היקרים. דוד ברוך, למרות שהוא נראה בול כמו אבא שלי. זה יוסי הקטן. הנה לבנה ודודה עדינה היקרה, ובאמצע סבא וסבתא. יפה. הראל, קדימה. מצב הנקודות, חברים. מצב הנקודות הוא שהאחי היקר ממשיך לנצח. כל הכבוד, משה. סתיו במקום שני, אני מבקשת, את אמורה להיות ספצית, קדימה. יאללה, בוא אליי, חמוד. בוא יונתן. מה שמות הבנים של סבא משה? רגע, לך אחורה. ברוך ויוסי, שלמה ושמעון, מתי ודני, אלברט ורפי. מהי התשובה הנכונה? הטענו אתכם. אנא סמנו תשובה אחת נכונה. מי אמר אדום? התבלבלתם. יפה מאוד, אוקיי. טוב, אז לכן היו 2 תשובות נכונות. תקשיבו, בואו נשתדל להיות בשקט, אנחנו יודעים שזה משמח ומרגש. התשובה הזאת הייתה תשובה טריקית ביותר, ואנחנו ידענו שאתם תתבלבלו, אבל הייתה לנו תשובה אחת שהייתה מכוונת לגדולים ותשובה אחת לקטנים. התשובה לקטנים היא יוסי וברוך, איפה הם? מספר 1, מספר 2. והתשובה לגדולים היא שלמה ושמעון היקרים, הסבים. הם לא קראו להם ככה, אבל ככה הם נקראו. אוקיי, מה מצב הנקודות האלה? זו תמונה נוספת שבגלל שהיא על הבנים אז אין פה אף בן, יש פה רק בנות. לבנה, עדינה, בתיה, דודה יפה, סבא וסבתא ושרה? סבתא של דליה ומתי. אוקיי, סבתא שרה. משה עדיין מוביל. קדימה. מה שמות הבנות של סבא משה? בתיה, אסתר, יפה, עדינה ולבנה. בתיה, עדינה, לבנה ואסתר. מלכה, אביבה, בתיה ולבנה. אנא לחצו על התשובה הנכונה. מה שמות הבנות של סבא משה? יפה. כל הכבוד. שים לב למקהלת האחיות בבר-מצווה של מתי. הבר-מצווה שלי. שים לב למקהלת האחיות. דודה עתיה, דודה יפה. אסתר, עדינה ולבנה. דודה אסתר. אני מזכירה לכולם, עדינה ולבנה, ולמטה מתי היקר בבר המצווה שלו. וסבא משה רואים רק את הכובע. וסבא משה רואים רק את הכובע, אוקיי. שאלה הבאה, משה עדיין מוביל ומלכה התקדמה למקום שני, כל הכבוד. מי הנכד הבכור של סבא, חברים? גם זה נאמר. שמה? נכד. אביבה, דני, יוסי או מתי. נכד. מי הנכד הראשון? חברים, אנא רשמו את התשובה הנכונה. נשארו רק עוד 4 שניות. טוב, יפה, כל הכבוד. 27 ענו נכון. אני רואה שחלק התייאשו והפסיקו לשחק, אז לכן דני היה הנכד הבכור, אביבה הבכורה מהבנות, אבל דני הבכור מבין כולם.
תקשיבו רגע, אני רוצה להגיד משהו לילדים, לכל הילדים. אתם יודעים שדני, הנכד הבכור של סבא וסבתא, נולד עוד לפני הדוד שלו, שזה אבא שלי יוסי, שנולד 5 חודשים אחריו, נכון? 4, מישהו שיתקן אותי. אז רק שתדעו שאבא שלי כשהוא נולד כבר היה דוד לדני. יאללה, קדימה. חברים, תהיו מרוכזים. איזה נכדים נולדו בשנה האחרונה לחייו של סבא? עידו ובני, הראל והרצי, שיקו ושיקו, בני ויובל. אוקיי, חברים, יפה. פה יש לנו התפלגות יפה. התשובה הנכונה היא בני ויובל, שנולדו קצת לפני שסבא נפטר. מי שכתב שיקו ושיקו, טעיתם. טוב, בואו נראה מה מצב הנקודות. מה זה? כל הכבוד. אני רוצה לציין אני רוצה לציין שבשקט גם גיסתי ענבר וילד המסחרה. איפה ילד המסחרה? יפה מאוד, התקדמת יפה בסולם הדרכון. כל הכבוד, יאללה. שאלה מכשילה, איזה דרכון היה לסבא משה? פלסטיני, ישראלי, רוסי, בוכרי? אנא מכם, רשמו את התשובה הנכונה. הראל, שימי לי את התמונה. הראל. טוב, חברים, תהיו רגע בשקט. התשובה הנכונה, זו שאלה גם היא הייתה מכשילה, 16 אנשים ענו נכון, היא שהיה לו דרכון פלסטיני, אבל בעצם כשקוראים כתוב שם דרכון בריטי של קולוניית פלסטינה. אנחנו שמנו את התמונה הזאת גם כדי שתראו שאת הדרכון הזה הנפיקו בשנת 34, ומצוינות כאן כל הארצות שאלינו יכול לנסוע, ביניהם סוריה, מצרים, עיראק. זה של סבא שלך. תכף נראה את התמונה שלו. מה שכן ביקשו ממני לציין ולהבהיר שלחופשה סבא משה נסע לביירות. אז היום אנחנו לא יכולים לחלום על זה, אבל אולי לחלום אנחנו יכולים. נכון. רגע, תחזרי לפה. רגע, פספסנו כאן. דור הפך להיות מקום ראשון. האם לסבא משה הייתה טלוויזיה? לא רק אייפד. היה לו רק רדיו. כן. אנא לחצו על התשובה הנכונה. האם הייתה לו טלוויזיה? יפה, שתי תשובות נכונות היו. התשובה הייתה לא, ולא היה לו רק רדיו. זו הייתה הטכנולוגיה באותם השנים. שימו לב, ראשון, דורצ'יק היקר, כל הכבוד. אלטון ג'ון, הנה זה, כל הכבוד. אלטון ג'ון, יפה. סתיו, את צריכה להיות יותר פריזה, את עונה נכון, אבל לא מספיק מהר. אלטון ג'ון זה אח שלי היקר טל. טוב, מה היה לובש סבא משה בערבי החג? ג'ומה, מכנסיים קצרים, ג'ומה בכיפה בוכרית, חליפת ערב. אנא ענו לנו. מלכה, רשמת כבר? אין סוללה, קחו את שלי, בואו.
התשובה המדויקת היא ג'ומעה וכיפה בוכרית, כך ביקשו. מדוע השאלה לא הייתה תשובה? טוב, זיוי מודיעה שהשאלה לא הייתה טובה. מי שרוצה שיכתוב מכתב מנומק 3 העתקים, נחשוב עליכם. יאללה. רגע, רוצים לדעת? טוב, יפה, דורצ'יק מלך הזיתים מתקדם ל-11,000 נקודות. מלכה, את לא זריזה מספיק. אוקיי, רגע, שנייה, יש פה מי שרוצה ועדת ערר, רוני מנהל אותה? כן, יש בעיה של רשת, יפה רוני. טוב, אוקיי. אל תגיד לי, איך קראו לקואופרטיב אותו הקים סבא משה ומשפחתו? דן, אגד, מרץ שמאוחר יותר נקראה מקשר. טוב, יפה חברים, 27 תשובות. אני חייבת להגיד לכם שכיוון שחשבנו שלכתוב רק מרץ יהיה מכשיל מדי, אז החלטנו להוסיף גם המקשר, שאת זה כולם יודעים. אז זה האוטובוס. הראל, אנא הצביע על סבא משה, החתיך בחליפה. זה סבא שלנו, ומי שירצה אחר כך, אולי אבא שלי ידבר קצת על המקשר. מי איתו בתמונות? אין לי מושג. יחיאל גילקרוב גייגו. מישהו יודע מי זה גייגו? משהו שאתה לא יודע לדבר עליו. אוקיי, מי שיודע אז זה היה גייגו. אוקיי, סבבה. טוב, אוקיי, רק שתדעו שהם קנו ביחד אוטובוס, 2 אוטובוסים, סליחה. הופה, זיוי, אל תגלי את הסודות. טוב, יאללה, הילד מסחרה זה לא שלה. טוב, חברים, הראל, יאללה. רגע, אני רוצה לדבר פה על טוהר המידות. מה קורה פה, סבתא אילנה? ראש ועדת הערר, אנא יתערב לטובת המשחק. חברים, למה סבא משה נהג בשבת? מישהו יודע לענות למה סבא משה נהג בשבת? יאללה, חברים, נשארו עוד 4 שניות. למה סבא משה נסע בשבת? טוב, מי שכתב כי סבתא חנה אמרה לו לקנות פיתות באבו גוש, כל הכבוד, זו הייתה המכשלה שלנו. והתשובות הנכונות, כי הוא לקח יולדת לבית חולים, כך סיפרו לי הדודים שלי, ולבנה נזכרה ברגע האחרון. מי? אני לא יודעת. סבתא חנה הייתה יולדת? נכון? לא ידוע. כשברוך נולד, אבל אני זוכרת מהסיפורים של אמא שלי שזה היה השבת היחידה שהוא נסע. רגע, יש ויכוח, לבנה? מה הגרסה שלך? התשובה הנוספת הנכונה. אני רוצה להגיד לכם משהו. תקשיבו חברים, כשהכנו את הערב הזה דיברנו על זה שהאמת ההיסטורית היא חשובה, אבל גם אם היא לא תהיה בדיוק מדויקת לא קרה כלום. יש אנשים שזוכרים שהוא נסע להביא יולדת, יש כאלו שזוכרים שהוא נסע לחלץ אנשים מחברון בזמן המאורעות, ולכן אנחנו נקבל את כל התשובות. ורגע ניתן פה להתרגשות לשכוח. האם אתם רוצים לדעת מי במקום הראשון? טוב, אני רק רוצה לציין שדור צבר לו כנראה נקודות קודם, כי הוא הראה לי את המסך שלו והיה לו עכשיו תשובה לא נכונה. אתה כתבת על אבו גוש? לא. יפה המטוש. טוב, אוקיי חברים, כמה זמן לקח
לסבא להגיע מירושלים לתל אביב באוטו שלו? אנא מכם, רשמו את התשובה. חבר'ה, אתם רואים את האוטובוס? ראיתם מקודם? ראיתם את האוטובוס? הם לא היו נוסעים כמו שהאוטובוס נראה, היו נוסעים ברוורס את 7 האחיות. ככה היו עולים את 7 האחיות כי האוטו לא היה שוכב. אוקיי, אכן התשובה הנכונה 2.5 וכמו שאבא שלי אמר, היו נוסעים ברוורס. אלטון ג'ון, כל הכבוד לאלטון ג'ון שטיפס ועלה למקום הראשון. חברים, איזה משקה סבא אהב להכין? נשארו עוד 3 שאלות, חברים, תהיו מרוכזים. קדימה, קדימה. יין ביתים. רמז, סיפרו על זה כבר קודם. אנא רשמו את התשובה הנכונה. ערק ביתי, יין ביתי, ליקר מיטוט עץ. כל התשובות נכונות. איזו התפלגות נאה. אוקיי, חברים. אכן כל התשובות נכונות, ובהקשר הזה לילדים, שזה גם אנשים בגילי, אני אספר שבהכנות להזכרה אבא שלי ואמא שלי סיפרו שהם היו דורכים על ענבים כדי להכין יין, גם בבאר שבע וגם בירושלים. טוב, אלטון ג'ון, עד איזו שנה אכלו בבית של סבא קצ'קבל, גבינת קצ'קבל בפחיות שימורים? יונתן, אנא רד מהבמה. 1950, עד סוף חייו, אחרי מלחמת סיני, 1948. זאת השאלה כמעט האחרונה, יש לכם הזדמנות אחרונה להתקדם. אבל מה יש לי? טוב. מה? טוב, חברים, הרוב הגדול טעה. עד אחרי מלחמת קדש אכלו גבינת קשקבל בקופסאות שימורים. מה? נגמר. זה היה להם סטוקים. תקשיבו, אנשים, עוד 2 שאלות, תהיו מרוכזים. סבא אהב מאוד פצ'ונקה. מה זה פצ'ונקה? מי יכול להגיד? כיסונים ממולאים בבשר, דג מבושל, כבד קצוץ, חיית מחמד. אנא רשמו את התשובה הנכונה. מה זה פצ'ונקה? עוד 2 שניות, זוז מהמסך. טוב, חברים, פצ'ונקה זה כבד קצוץ, ובעקבות השאלה לבנה הכינה אחלה כבד קצוץ. האם לדעתכם לסבא משה היה קטע עם אוכל? ציטוט, כיוון שהייתי סרבנית אוכל הוא היה משחק איתי ותוך כדי דוחף לי כבד עם תמרים כדי שאשמין ויקבל את כל מה שטוב לגוף. זאת זיווה. דליה מספרת, סבא היה מושיב אותי על ברכיו ומאכיל אותי את כל הרך של הלחם טבול בשוקו או בתה, והיה אסור לסרב לסבא, צריכה לאכול עד הסוף. מה התשובה הנכונה? אם מישהו טעה בזה, אני קוראת אתכם. מי כתב מה פתאום? תגידו, אתם לא גרתם במשפחת בבית? מה זה? בוודאי שהיה לו קטע עם